שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד סטודנטים אונליין אחד על אחד לימודי תעודה בעיצוב גרפי, לימודי הדרכה בפוטושופ, הכל זה אחד על אחד אונליין ובהדרכה אישית. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה לבצע חיתוך על תמונה ולקחת את כל זה כמקשה אחת עם כל מיני אפקטים מדהימים. אז יש לנו למה לצפות בעצם, אז בואו נתחיל. אני אבצע כאן איזשהו חיתוך קטן על התמונה הזאת, אעשה לו כאן איזשהו מסק וישכפל אותו עם Alt על כולם. Alt, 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 Alt ו-Alt על כולם. לאחר מכן אני אקח את כולם ואני אבצע כאן איזושהי הדבקה של כל התמונות שהוא אחד מתחת לשני. כמובן שהסרטון הזה יותר מתאים למתקדמים, פחות למתחילים. ואת כל זה אני בוחר ואני עושה לו כאן את האופציה של Merge Layers. הפקודה שלו זה Ctrl-E למי שבעצם רוצה בקיצורים. עכשיו את כל זה בעצם אני לוקח ונקטין אפילו עוד טיפה כי אני רוצה לעשות לכם איזשהו אפקט חמוד. אני בא לפה ואני לוקח אותו עם Alt משכפל לכאן, עם Alt משכפל לפה ועם Alt משכפל לפה. יצרתי לי כאן איזשהו מקבץ של כמה תמונות. נבחר את כולם עוד פעם, גם יקטין אותם קצת, שיהיו קטנות שנוכל לראות את כל מה שאני בעצם הולך לעשות כאן. ואני עושה לו קוטרול 0 כדי לראות את הכל. עכשיו מה אני בעצם רוצה לעשות? יש לי פה 4 כיוונים. זה אמור להיות במראה לזה, זה במראה לזה, זה במראה לזה. אז בואו נתחיל. אם אני עומד על התמונה הזאת, ואני רוצה לעשות מראה אליה, אני פשוט אלך ל-Edit, Transform, ופה אני אגיד לו Flip Horizontal. אותו דבר גם פה, Edit, Transform, ופה אני אגיד לו Flip Horizontal. אז בעצם יצרנו את האפשרות הזאת של מראה בכיוון ההוריזונטלי, ופה אני עושה לו מראה בכיוון הוורטיקלי. אז Edit, Transform, ומראה של Vertical, Flip Vertical. עכשיו מה נשאר לנו? לבצע את כל העיוותים. אז בואו נתחיל. הפקודות חוזרות על עצמם ככה שאתם יכולים לרשום לכם באמצע הסרטון בתרגל לבד. עומד על זה, Edit, Transform, Distort, ופה בעצם אני בא לאזור הזה כאן באמצע בין שני הנקודות, יש לכם נקודה חמודה, את זה אני לוקח ומעביר לפה ו-Enter. גם את זה, Edit, Transform, Distort, ואז את זה אני לוקח גם כן לפה. האפקט עוד לא נגמר, מקווה שלא נרדמתי לי באמצע הסרטון. את זה ואת זה אני אקח ביחד ובעצם אני יוריד להם את האופסיטי שלהם, יבצע לי איזושהי הצללה חמודה, ואת זה בעצם אני לוקח ומדביק גם לאזור הזה וגם לאזור הזה. איך נעשה את זה? בואו נראה. עומדים על התמונה הזאת, דרך אגב לכל מי שלא עובר לו בצורה אוטומטית כמו שאני עובר ככה בין התמונות, פשוט אם תהיו על כלי המוב ותלחצו על אוטו סלקט, אתם לא צריכים להיות עסוקים במה שקורה בשכבות. עומד על זה, שתי שיטות יש לזה. אני עושה לו Edit, Transform ו-Distort, ואז אני יכול לקחת את זה, לשים אותו בכיוון הזה, ואז Enter ולהוריד אותו Opacity מה שעשיתי קודם. זה וואו וואו יפה, אבל אני אעשה משהו אחר. אני אעשה משהו שזה ידבק לזה וזה ידבק לזה. אז שוב פעם, Edit, Transform, Distort, לא לאלה, סליחה טעות שלי, לזה, מאוד חשוב, Edit, Transform, Distort, ואת זה, את הנקודה הזאת שפה בצד ימין אני אמשוך לאזור הזה. את הנקודה הזאת אני אמשוך לאזור הזה. ובעצם מה שיצרתי זה איזשהו נפח לכל הגרפיקה. וכמובן נעצים את זה, אפשר להתקרב בקוטרול פלוס ולראות בעצם, התקרבתי יותר מדי, ולראות בעצם מה קורה כאן. לאזורים האלה. אני אעשה פה עוד קוטרול מינוס, אפשר לראות מה קרה פה לאזורים האלה, ואז את זה אני אבחר ואני אתן לו איזשהו אופסיטי חמוד. אני אוהב את האפקטים האלה להראות על צבע שחור, למרות שגם הלבן זה מאוד יפה, אבל בואו נראה מה קורה לנו על צבע שחור. נעמוד על שכבת ה-Background, השכבה הכי תחתונה מתחת, נלך ל-Edit, נלך ל-Fill, ופה נבחר את ה-Black, ונגיד לו כאן OK. זהו. הסרטון שלכם נגמר, מקווה מאוד שנהניתם. תוכלו לצפות בסרטונים נוספים אצלנו באתר אחד על אחד אונליין. יש
לכם המון טיפים, קטגוריות של מדריכים, טיפים, טריקים, אפקטים, אני מקווה מאוד שנהניתם. ותוכלו לראות את סרטונים שלי, שלכם שבוע טוב, הכי חשוב להמשיך לאהוב את מה שאנחנו עושים. שלכם שבוע טוב, תודה רבה לכם. להתראות, חנוך מסולו. שלום, כאן חנוך מסולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם כאן זה טיפים, טריקים איך לעשות לבבות. תוכלו לבחור בקטגוריה באתר שם של מדריכים, טיפים וטריקים, יש לכם קטגוריה מאוד יפה שמה. תציצו בסרטונים נוספים, מדריכים, ואולי גם תלמדו הדרכה פרטית אחד על אחד ללמודי פוטושופ למתקדמים. מה שבעצם אני רוצה לעשות, לבצע כאן איזשהו לב על התמונה הזאת, יהיה פה נבחר גם מישהו שיט אחר. אני אבוא לכאן ויבחר כאן את הלב הזה, ואני אבחר אותו עם קוטרול באזור של השכבות, הוא ייתן לי את הסלקשן שלו. לאחר מכן אני אשים את זה כאן בפח, ואת הסלקשן הספציפי הזה אני אעביר על כל התמונות. אז אני לוחץ כאן על האייקון השלישי בחלון ה-Layers, אתם רואים את זה כאן, ואותו ב-Alt, והמשיכה הוא בעצם עובר לי על כל התמונות, Alt ומשיכה. עכשיו, אחרי שקיבלתי את כל הלבבות האלה, אני אקח אותם ואפרידי אותם. ומה שאני בעצם רוצה לעשות, זה ליצור כל לב, את זה אני לא צריך, כל לב שיהיה נגדי ללב האחר. אז איך בעצם אני יוצר את הנגדיות? אני עומד על התמונה, יש כמה שיטות לעשות את הדברים האלה. השיטה הידנית למתחילים זה באמת Ctrl-T, אם אתם לוחצים Shift, אתם יכולים לסובב את זה ב-360 מעלות, ואז בעצם אתם מקבלים את זה. יש עוד שיטה, עומדים על התמונה, ואומרים לו Edit, Transform, Vertical, אז הוא בעצם ישר מביא לכם את הנגדיות שלה. גם הטריק הזה וגם הטריק הזה נחמד, יש לכם עוד שיטה, Edit, Transform, יש לכם פה Rotate 180 מעלות, הוא בעצם גם כן מביא לכם את זה. אז הנה למדנו היום שלוש שיטות לקחת לבבות, לשכפל אותם, את המסכה שלהם ולהעביר לאחרים, וכמובן ליצור נגדיות. אם אנחנו רוצים עכשיו בקטגוריה הזאת באמת ליצור הצללה לכל אחד, אנחנו יכולים פשוט לשכפל את זה עם Alt, ואז בעצם לבצע כאן הצללה סלקטיבית לכל גרפיקה. אם אנחנו עומדים על התמונה ואתם תלחצו Ctrl-J, הוא ישכפל לכם את התמונה. אני אבוא לכאן, גם פה עומד על התמונה, Ctrl-J, ומשכפל את זה, עומד על התמונה, Ctrl-J, ומשכפל את זה. משהו שלא אמרתי בתחילת הסרטון, כי אני מבין שזה סרטון המתקדמים, פה זה כל זה עבודה בשכבות. אבל מי שלא רוצה לעבוד בשכבות, ולהיות עסוק בחלון הלייר, כדי לעבור אוטומטית באמת בין התמונות ולא להיות עסוק בליירים, כשאני עומד על כלי המוב, יש לכם פה וי קטן שיחסוך לכם המון המון מאמץ. וי, אוטו סלקט, ואז בעצם אתם יכולים לעבור בין השכבות בצורה אוטומטית מבלי להיות עסוקים בכלל מה קורה פה. אז מה שאני עושה בעצם, אני לוקח פה את כל השכבות האלה ואני יכול לבוא ולבקש Edit, Transform ולהגיד להם פה Flip Vertical. אז שלושתם בעצם הפכו את עצמם. נראה לי שבחרתי קצת יותר מדי תמונות. בואו נבחר את השכבה הזאתי ואת השכבה, כל אחת והנגדי שלה, בוא נראה שאני לא מתבלבל, יש לי פה נבחר לי את זאתי בלי שום סיבה, אז אני נבחר את זאתי, ואגיד לה Edit, Transform, ואני אגיד לו כאן Vertical, שוב פעם לזה Edit, Transform, ואני אגיד לו כאן Vertical, ושוב פעם לזה Edit, Transform, ואני אגיד לו כאן Vertical. Transform, Vertical. מה שנשאר לי עכשיו זה לקחת את התמונה הזאת לפה, את זאת לפה, ואת זאת לפה, בדיוק כל אחת בקצה שלה, ואני אתחיל פשוט לצאת לכל אחת איזשהו opacity אפילו של 50. 50, Enter, באים לפה, סמנים, 50, Enter, פשוט תכתבו לכם יותר טוב שכולם יקבלו את אותו עיצוב. וקיבלנו את האפקט הזה. אם אנחנו באמת רוצים לשדרג את כל העבודה שלי, אני אלך לשכבת ה-Background שלי, ויתן שם ב-Shift F5, Black, ואז בעצם הוא נותן את כל הדבר הזה. זהו, מקווה שנהנתם, ותוכלו לצפות בסרטונים נוספים שלי, מדריכים, טיפים, טריקים באתר של סולו, עיצוב גרפי, לימודים אונליין.
תודה רבה לכם על זמנכם, מקווה שנהניתם, יש שם המון סרטונים, יש לכם שבוע טוב, תודה רבה, ביי. שלום, מדבר חנוך מסור לימודי גרפיקה אונליין. אני בעצם רוצה להראות לכם היום איך אני עושה אפקט של פאטרן ומשקף אותו עם התמונה. אני אעבור לכאן לתמונה הזאת ונבחר את האזור הזה הספציפי, פה, ואני אגיד לו כאן Edit ו-Define Pattern. בלה בלה בלה, הוא יתאים לי, אני מאשר את החלון. התרגיל הזה מאוד מאוד נחמד. פותח שכבה חדשה ובוחר את כל האזור הזה של התמונה, ואני עושה לו כאן Edit Fill בפאטרן שיצרתי קודם. פאטרן, באים לפה ובוחרים כאן את הפאטרן שיצרתי, הוא ילך הכי למטה, ואני אומר לו אוקיי. בינתיים מה שאני רואה שהוא יתאין את כל זה. אם אני אבוא לכאן ואני אגיד לו כאן איזשהו מולטיפליי בלהרים, אנחנו יכולים לראות איך שזה משתקף. אפשר להגיד לו כאן כל מיני אפקטים אחרים, מולטיפליי, אוברליי, את האפקט הזה, סופטלייט שהוא מאוד נחמד, יש לכם מיליון ואחד אלף אפקטים, רק תבחרו את מה שאתם רוצים. בואו נלך לאפקט הזה. פה אתם יכולים לבוא ולבחור את האזור עם שאתם לא רוצים שיקבלו את השיקוף. אני בוחר את זה, אני אעשה את זה במהירות, יש מיליון דרכים לבחור את זה. נבחר את האזור הספציפי שאני לא רוצה, נבחר אותו עד לפה, ניתן לו איזשהו פדר שלא יהיה גס, 65 נחמד, ואני אגיד לו כאן דלית. ובעצם מה שקיבלנו כאן, את התמונה משתקפת לאזור הזה שלנו. עד כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי אונליין. תוכלו לפנות אלינו לאתר לראות איך לומדים מהבית אחד על אחד. יש לכם המון מדריכים, טיפים, טריקים, כזה מאוד שנהנתם. שבוע טוב יותר.